שלום לכולם. מה פירוש הפסוק מבראשית פרק ב' ויבן הווי האלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. הרי לא מדובר בצלע גשמית, מהי הצלע הרוחנית עליה מדבר הפסוק. נתבונן בתחילה בשם הוויה, הוא שמו הפשוט במידת הרחמים. שמו נכתב ד' אותיות י' כ' ו' כ', כאשר י' היא ספירת חוכמה, ה' ראשונה היא ספירת בינה, ו' היא ספירת תפארת המאגדת ו' קצוות, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד, וה' אחרונה היא מלכות. מורכבת למעשה, יש הרבה דרכים להסתכל על כתיבת האות ה'. אחת הדרכים לראות את הכתיבה של האות ה' היא שהצ'ופצ'יק הקטן, הרגל שלה הקטנטונת היא למעשה אות יוד, ומשמעות הפסוק ויבן הווי האלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, היא למעשה לקחת את הצ'ופצ'יק הקטן הזה של האות ה' האחרונה ולבנות ממנה 10 ספירות באותה קומה של התפארת, כדי להביא את האישה שתעמוד פנים בפנים עם האדם. בשביל מה אנחנו נזקקים לתהליך המורכב הזה? כפי שכתבנו, כפי שהראינו בציור בתחילה, אות ה' האחרונה נמצאת מתחת לאות ו'. זאת אומרת, האות ו' נמצאת מעל האות ה' בסוד והוא עם שלבח. בפסוק והוא עם שלבח נמצא הזכר מעל הנקבה בצורה של ציווי מכוח הפקודה. עכשיו אין זאת הכוונה, כל הבניין של הצלע, זאת אומרת הצ'ופצ'יק הקטן של האות ה' האחרונה, הוא במטרה להביא אותה לקומה שווה עם האדם, כדי שתוכל להזדווג עמו פנים בפנים. למה הכוונה? שהיא תוכל להיות מושפעת ממנו פנים אל פנים. כי בתחילה נבראו האדם, זכר ונקבה נבראו בתחילה דו פרצופין, זאת אומרת הם נבראו והיו מחוברים זה אל זה בגב, באופן זאת אומרת שהפנים של הזכר לצד אחד, הפנים של הנקבה לצד השני, 180 מעלות, ואין מפגש. יוצא מצד הזה שהזכר משפיע חסד והחסד מתפזר, כי אין לו כלי. מצד שני, הנקבה משפיעה דינים, כי היא בניין הכלים, אז היא משפיעה דינים לכל מקום. אז מצד אחד החסד של הזכר מתפזר לשום מקום. מצד שני, הדינים של הנקבה מתפשטים לשום מקום וגורמים צער. וזה מצב לא מתוקן, זה מצב של אובדן, כי יש בזבוז של הטוב ואין הגבלה של הרע, זה מצב לא טוב. לכן היה צריך לנסר, זאת אומרת להפריד את הזכר מן הנקבה, ולהביא אותם למצב של זיווג פנים בפנים, זאת אומרת להפוך את היוצרות, ברגע שמנסרים את הגב המשותף מפרידים, ואז ניתן להפוך אותם ולהעמיד אותם פנים אל פנים. באופן שהאישה שהיא מקור לכלים, היא עומדת מול הזכר, והוא נמצא משפיע לה את החסד, כי היא בבחינת מקבל, ואז הדינים שלה מתמתקים אל מול החסד של הזכר, והשפע שלו לא מתפזר. אז עשינו שני דברים בנסירה, זאת אומרת, החסד יש לו כיוון וניווט, והאישה מפסיקה את הדינים שלה שמתפזרים כלפי חוץ, יש לנו בניין של בית אחד. לכן כתוב, ויבן הווי האלוקים, שהוא שמו במידת הרחמים, הכלול ממידת הרחמים, את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. עד כאן להיום.